חזרנו אליכם ותראו איזה קסם. קודם הייתה פה אדר מילר, עכשיו נמצא פה שלום, וילנסקי, מה קורה? אני מיכאל, לצערי הרב, צופים יקרים, כמות היופי על המסך ירדה באופן דרמטי מאז שהאדר עזבה. עכשיו אתם תקועים פה איתי. לא, אבל עזוב, זה לא, אתה יודע למה זה לא נכון? למה? כי נמצא איתנו אליהו יוסיאן. כמובן. שלום, ערב טוב. אחת האושיות, אחד האייקונים של, של המלחמה הזו, מי שקולו, אתה יודע מה, אנחנו מדברים פה מאז תחילת השידור המיוחד הזה, על, על ה... אנחנו משוויצים, עפים על עצמנו, הקול שלנו נשמע, אתה יודע, 50 מיליון צפיות בשנתיים, 8,700 רעיונות, מספרים מטורפים לגמרי, אבל ואז מגיע לתודעה הציבורית, דרך ערוץ טוב, אחד אליהו יוסיאן, בוא נה, הגענו אפילו לארץ נהדרת בזכותך, תראה איזה יופי. איך ההרגשה להיות באור הזרקורים? זה לא מרקח אותך קצת, משקיע אותך קצת? הייתי מצפה במצבים יותר טוב משביעי לעשירי שיקרה לי, אבל בסדר. אבל בכל זאת, טוב. תשמע, קודם כל אנחנו נגיד שאנחנו אוכלים פה את הראש לצופים שלנו על היחידה של ערוץ טוב, שזה המועדון של הצופים שלנו שמחפשים להיות יותר מעורבים. אחד מהדברים החשובים שהולכים לקרות שם זה קורס בנושא איראן. שזו סוגיה שחשוב מאוד להכיר אותה עבורנו כישראלים, ואתה, הקול שלך ישמע גם במסגרת הקורס הזה. חברים, יש נושא שאנחנו חייבים לדבר עליו, כי אליהו הוא גם מעביר קורס בערוץ טוב, ביחידה קורס על איראן. ובהקשר לזה אני רוצה לשאול אותך, לקחת את זה למקום טיפה יותר אישי מאשר להיות בתיאוריות, ואני רוצה שתספר לנו איך זה היה לגדול בתור ילד יהודי באיראן. מה הייתה החוויה? סיפור מאוד מסובך. תלוי איזה יהודי אתה רוצה להיות. היהודי שהפכת להיות. היהודי בשם אליהו יוסיאן. יהודי בשם אליהו יוסיאן זה מאוד קשה להיות, אבל גם מאוד מאתגר. אם אתה יהודי שלא מחפש צרות, שלא רוצה ללכת לדבר על פוליטיקה, צבא וביטחון, שרוצה להיות בקהילה יהודית, שומר כשרות שלך, 8 בבוקר עד 2 בצהריים ללמוד, וללכת לקהילה יהודית בית כנסת ושלום על ישראל, זה קל מאוד לחיות שם. ראש קטן, משפחה, כסף ושלום על ישראל. אם אתה רוצה... רגע, מה זה משפחה כסף? אם אתה לומד משמונה עד שתיים, איפה יש לך כסף? משמונה עד שתיים בבית ספר, ואז אתה הולך לעסקים של אבא. אבל אם אתה יהודי שעכשיו רוצה ללמוד ולרשום תורי דעה, ולהתווכח בבית ספר סלש אוניברסיטה על פוליטיקה, על קיומה של מדינת ישראל וכדומה, אז זה סיפור גדול מאוד. מדברים היהודים על ישראל בינם? ברור. ומה? אתה יודע, אני תמיד נדהם, כשאני רואה לפעמים תמונות, כשיש אירועים שונים, אפילו האירוע האחרון שראינו תמונות מבית כנסת בטהרן, זה היה תמונות שהם התפללו להצלחת חמאס בעזה. כמובן, עם אקדח מכוון לראש שלהם, אני מניח, הם לא היו עושים את זה באופן חופשי, אבל כל פעם שאני רואה את התמונות האלה, אני נדהם מהדמיון בין בית הכנסת הזה לבין בית הכנסת שאני מכיר בישראל. זה ממש, אפילו סידורים בשפה העברית, אני משוכנע שסידורים דווקא מהנוסח הזה בשפה העברית, קשה למצוא כאלה שלא נתפסו בישראל. איך נראית הקהילה? זאת אומרת, זה... חופש פולחן יש. יש שם חופש פולחן מלא. חופשי, מלא. העניין הוא שיש המון פוליטיזציה בתוך זה. אבל כדי... מה שתיארת גם, זו נקודה מאוד חשובה, כי הרי המאפיין, אתה יודע, יש לי חברים של דוגמה עובדים בסין, ישראלים שעובדים בסין. ואתה רואה ש... ובסינגפור, ובמקום מהסוג הזה, אתה חופשי לעשות מה שאתה רוצה, כל עוד אתה לא מדבר פוליטיקה. ברגע שאתה מדבר פוליטיקה, מעיפים אותך. ראינו מה קרה לכדורגלן, סגיב יחזקאל, לפני שבועיים בטורקיה. ברגע, תבוא, תשחק אצלנו כדורגל, אתה מוגן, הכל זה. עם כל המתח שהיה, ברגע שפתחת את הפה על פוליטיקה, גם באיראן זה אותו דבר. אז זה אותו דבר, אז מדינה מצוינת, שוחרת שלום, הכל בסדר. כן. אין הבדל בינה לבין סינגפור. לא. אם אתה לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, לעבוד, להרוויח כסף, לתוצות, לחול וכולי, הכל בסדר. אלא אם כן יש לך בעיה עקרונית עם אבן היסוד של הרפובליקה האסלאמית. תבוא, תגיד, תקשיב, מבחינה עקרונית, אישה תבוא, תגיד, אני לא מסכימה לשים חיג'אב. כן. זה פוליטיקה. זה פוליטיקה. עכשיו זה דת ופוליטיקה. אז עכשיו היא מסתבכת, או שהיא צריכה להתיישר, לבוא להגיד, אני שמה את החיג'אב הזה, אני מתאשרת, הופכת להיות מיליונרית, ושלוש פעמים בשנה גם טסה לחול, אני עושה מה שבא לי בחול. כן. או, אני לא מוכנה להתיישר בכלל עם אבן היסוד של הרפובליקה האסלאמית, וזה סיפור אחר. זה סיפור אחר. טוב, אנחנו, מה אומר, מלא ציכום, מיכאל? שאלה אחרונה לאליהו. אם אתה יכול עכשיו לדבר עם הנוער של ישראל, איזה 3 הרגלים היית אומר לכל בחור צעיר במדינת ישראל? מה היית אומר לו לאמץ? איזה הרגלים?
הרגלים, אני לא אומר הרגלים. אחד, שילמדו שפה. אחד השפות של מזרח התיכון. שפה פותח את הדלתות של הכרת אויבים. במיוחד בזמננו. אני תמיד אומר, היום שביטלו את השפה, את לימוד שפה הערבית במשרד החינוך במדינת ישראל, עשו פשע. אם שני מוחמדים עולים לאוטובוס, עם 60 נוסעים יהודים, מוחמד אחד אומר למוחמד השני, עוד שתי תחנות, תרד מאוטובוס, אני רוצה להתפוצץ, אם הוא אומר בערבית, 60 יהודים שיושבים באוטובוס, אף אחד לא מבין. עשו פשע שביטלו. אז מה אני מציע? אחד, ללמוד אחד של שפות האויבים. השאר יבוא בהמשך. השאר יבוא בהמשך. אתה יודע למי השאר יבוא בהמשך? למי שישתתף בקורס שאתה מעביר יחד איתנו, לא על שפתם של האויבים בעזרת השם, אלא על התוכן של הרפובליקה האסלאמית באיראן, להכיר את איראן, להכיר את את האויבת הגדולה ביותר שלנו. זה קורס שהוא יהיה זמין לצופים שלנו שמצטרפים אל היחידה, המועדון היוקרתי של צופי העילית של ערוץ טוב, שיוזמנו לשלל תכנים, ביניהם גם הקורס שלך בנושא הזה. אז אליהו יסיאן, קודם כל תודה רבה שהצטרפת אלינו למשדר תלגי היום, וגם תודה על הקורס שאתה מעביר במסגרת היחידה בנושא איראן, ותודה רבה. ואני אגיד גם לך מיכאל, תודה רבה על השידור איתך, וגם לכם צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו בשעה וחצי האחרונות. עוד מעט יישב כאן אלעזר שטרום, אנחנו ממשיכים עד השעה 9 בערב, נכון קונטרול? עד 9 בערב יהיו פה יצחק בריק, ויהיה פה גרשון הכהן, כל המרואיינים הטובים ביותר. וואו, טלי גוטליב הולך לשבת פה בכבודה ובעצמה, תמסרו לדש כשאני לא אהיה. אני אגיד לכם תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לקונטרול, תודה רבה אליהו ומיכאל על ההגשה המשותפת ועל הרעיון.